שלום, אני אורן כהן, מנכ"ל גלובל פיננסים, מערכת פיננסית חוץ-בנקאית. אנשים רבים רוצים לדעת את ההבדל המהותי בין הבנקים למערכת הפיננסית החוץ-בנקאית. אחת השאלות השכיחות שאני מתמודד איתן מדי יום היא למה שלקוח יגיע אלינו לקבל הלוואה ולא ייקח הלוואה בבנק שלו. ובכן ישנן מספר סיבות. חלק מהלקוחות גמרו את מסגרות האשראי שהבנק יקצה להם. לפעמים ללקוח אין חשבון בנק או שחשבונו הוגבל בגלל בעיה כלשהי. לפעמים לקוח צריך כסף כאן ועכשיו, לא מחר, לא שבוע הבא, ללא אישור של ועדת בדיקה וללא תכנונים למנהל הסניף. אנחנו לא מתעסקים בבירוקרטיה שקיימת בבנקים. התגובה ללקוח והפתרון הם מהירים בהשוואה למערכת הבנקאית. אצלנו אין עמלת שורה, עמלת משיכה, עמלת הפקדה. אתה יודע בדיוק כמה לקחת וכמה תחזיר. מספר לא מבוטל של לקוחות מגיעים אלינו לקבל הלוואה לאחר שחוו משבר כלשהו או צורך מיידי במזומנים, והבנק מפנה להם עורף דווקא ברגעים קשים אלו. אנחנו מחפשים עבורם פתרונות שונים על מנת לעזור להם לצאת מהמשבר. רוב העסקאות בשוק הישראלי מתנהלות באשראי, דבר אשר גורם להרבה ספקים לתת ולקבל צ'קים דחויים לחודש, חודשיים, 3. אותם לקוחות לא יכולים או לא רוצים להמתין לפירעון הצ'ק, אז אנחנו רוכשים את הצ'ק בתמורה לניכיון עמלה, ונותנים ללקוח כסף מזומן במקום. בעצם זמן ההמתנה לפירעון הצ'ק עובר אלינו. כמעט לכל אדם יש בבית דברי ערך כמו תכשיטי זהב, יהלומים, שעונים ורכוש בעל ערך פיננסי, שברגעים מסוימים בחיים הם הופכים לפחות חשובים ויכולים לשמש כביטחונות להלוואה שהלקוח מקבל. דבר אשר לא קיים במערכת הבנקאית המוסדית. כמובן שבתום תקופת ההחזר המשכון חוזר לבעליו. זה פתרון נוח, זמין ומקובל מאוד. גלובל פיננסים, פתרונות תזרים לעסקים במסגרת בנקאות פרטית.